לחשב את זה, זה לא צורה סטנדרטית, זה לא יודע איך עשו את זה. צריך לבוא מהנדס לחשב. זה אינטגרלי. הנוסחה הזאת מופיעה הכל מופיע בנוסחון. הכל מופיע, אנחנו כבר סימנו את זה. ואז תחפש הרבה, אתה תראה שאני סימנתי הכל. הקיבול תלוי גם בצורה גיאומטרית של הקבל, כלומר אם הקבל יהיה בצורת גליל, הנוסחה שלו תהיה שתי פא אפסלון אפס אפסלון אר, לן, יודעים מה זה לן, למה אתה כבר נראה? זה לא לוג 10, זה לוג בבסיס E. יש לכם איזה אפילו כפתור מיוחד בזה במחשב, אני רוצה לשבור את הראש. מה זה E? קבוע. מה זה? קבוע מתמטי. זה מסקו, זה מספר טבעי, זה הקוראים זה המספר הטבעי. תראו שהרבה תופעות בטבע, בשביל לתאר אותן מבחינה מתמטית, לפי המספר הזה. כל התרבות חיידקים, התרבות החיידקים, עליית טמפרטורה, ירידת טמפרטורה, או טעינה ופריקה של קבל, טעינה ופריקה של סטיל, המספר הזה שולט. מה זה אומר? בדרך כלל זה E בחזקת משהו. זה פונקציה מעריכית. זה נראה ככה. אם זה טעינה, זה נראה בצורה כזאת. אם זה פריקה, זה נראה בצורה כזאת. כי הוא קבל, לא נתענבה ככה. אבל אמרת שזה תלוי, הטעינה והפריקה תלויה בנגדים הרי שאנחנו עושים לו. מי? יש קבל שיתאין לך בקשת כזאת, יש הקבל שיתאין לך בקשת כזאת. יותר מהירה. מי קובע את זה? נגדים. הצורה של הקשת תמיד תישאר. שאלה אם היא תהיה גדולה או קטנה, זה עם הנגדים. רגע, ניגע גם בזה, סבלנות. אז פה פשוט צריך לקחת, אם זה קבל בצורת גליל, יש קטע של רדיוס חיצוני, יש רדיוס פנימי. כן? יש לי כאילו, זה מהם כאילו לקחתי לוח, ומעליו יש עוד לוח, כן? אבל אתם מבינים שהרדיוס פה והרדיוס פה הם אחרים. אז רואים, קח את הרדיוס R קטן, קח את הרדיוס R גדול, תציג בנושא כמו טמבל. קיבלת את הגודל של הקיבול. בסדר? אם הקבל הוא בצורת כדור, הנוסחה תהיה דומה מאוד, רק שם זה נהיה 4 פאי, אוקיי? אפסילון 0, אפסילון R נעלם פה. 4 פאי, אפסילון 0. לא, 4 פאי. תביאו לי רגע את מוסחרון, יש לי פה טעות. עכשיו את האפסילון R. הנה, אני אגיד לך משהו גם בדיוק איזה עמוד. ריבול כדורי, כן, שכחת את האפסילון R. לא שם לב, אבל מהירות. זה עמוד 26. צריך להוסיף פה אפסילון R כמובן. אז גם פה, רדיוס כדור חיצוני, רדיוס כדור פנימי. רוב השאלות שאתם תתעסקו עם זה קבל לוחות. השנה למשל נתנו בבחינה, קבל BNC, אמרו, הקבל BNC מתנהג כמו קבל גלילי. הוא נתן לך את הרדיוס פנימי, רדיוס חיצוני, כולה צריך להציב בנוסחה, 4 נקודות. מה יש אפסילון 0 שם? אנחנו עוד אפסילון? כתוב לך אפסילון. מה זה אפסילון? אפסילון האגדה, תסתכל בעמוד 26 למעלה למעלה. מה זה אפסילון? זה אפסילון 0, אפסילון 4. נכון? ואילן פה במחברת הוא שכח, הוא כתב רק אפסילון 0. או שתכתוב רק אפסילון, או אפסילון 0 או אפסילון 4. בסדר? אני לא אוהב לכתוב אפסילון, כי זה אנשים אחרי זה שוכחים מה זה אומר. אני כותב את אפסילון 0, אפסילון 4, בשביל שלא לשכוח אף פעם. זה הבדל משמעותי, חבר'ה. מה, רגע, ה-R הזה מתבטל, איך כותבים את זה? לא הבנתי, R גדול כפול R קטן, חלקי R פחות R. לא, אבל מה אתה עושה בפרקה? זה לא שמתבטל. אז תוסיף אותו בצד ימין. זה אותו דבר, זה כפול. זה כיף, אתה יכול להוסיף בצד אפסילון R. אתה גם אפסילון R. בנוסחאון מופיע, 4 פאי אפסילון 0 אפסילון R. אני את אפסילון אני שם אחד עד השני. מה זה בסדר? מה זה? באר כפולר? באר כפולר? כן. יחידת הקיבול היא פרד. זו יחידה ענקית. ולכן בדרך כלל הקיבול נדון ביחידות מיקרו פרד, ננו פרד
ואפילו פיקו פרד. אם יש לך אפילו מילי פרד, זה חביבי קבל, רחת קבל. תפקידי הקבל, בואו תשים את זה, הנה, זה נשאר אותי על מה קבל, מה צריך קבל? בואו נראה. אגירת מטען, שוקר חשמלי או מערכת על פסק. למה בעל פסק, לא יודעים מה זה על פסק? אני, יש לי משרד רואי חשבון. כל המשרד שלי עובד עם מחשבים. אתה לא רוצה לדעת שאם יש זפתא אחת של חשמל, הכל יש נפילה, אני יכול לעבוד 3 שעות על דוח, הכל נמחק. זה דברים שהיו. לכן החוק היום מחייב, כל מקומות כאלה שיש בהם נתונים שכאלה, חייבים לשים על פסק. שמה זה אומר? אפילו שירד המתח של חברת חשמל, כאילו ירד הגנרטור שלו. זה USB זה נקרא, לא? לא, UPS, ירד המתח של חברת חשמל, אז נכנס, תלוי גם מה אתה צריך, יש של 5 דקות, יש של יותר, תלוי למה אתה צריך. הוא מחזיק מעמד עוד... הוא נותן לך בעצם, בדרך כלל, נותן לך 5 דקות, כן, בעצם הקבלים, שנטענו כל הזמן הזה, רואים, הנה, בוא, אני עכשיו אתן לך את אותו מתח, בעצם מתחילים להתפרק. קבל לא יכול עד אין סוף. הוא מתפרק תוך כמה זמן, עורך לך, תשמע, יש לך 5 דקות עד שהקבל יתפרק, ואז המחשב באמת, איך אומרים, יסגר לך. אז בדרך כלל שקורה דבר כזה, אז יש לזה מצפצף. שמה אתה יודע, ב5 דקות האלה אתה לא ממשיך לעבוד כרגיל, אתה עושה סיים וסוגר את המחשב, מחכה שיחזור החשמל. זה טוב בשביל זה, בשביל שלא תעבוד את הנתונים. צריך, מוכר את זה מרגיל בשביל קררים. קרר לא פתאום יפסיק. לא, זה משהו אחר. אני אסביר. על פסק זה משהו כזה, יש שם, יש מגן דרכים. זה משהו אחר. גם שם, דרך אגב, יש קבלים. גם שם יש קבלים. אני אמרתי, אני אומר את זה תמיד, בכל שנה, טיפ. כל בן אדם נורמלי ישקיע פעם אחת יקנה על פסק יקנה על פסק למחשב שלו, למה? אני איבדתי 2 מחשבים על השטות הזאת. היה כאילו בא שופל, נגע בכבל חשמל התת-קרקעי, היה עשה זרם חזק, כאילו תוצאה מזה יצא זרם חזק מאוד, המחשב קיבל לי את ה... זרם הזה, הספו כוח דווקא לא קרה לו כלום, אבל הדיסק השיח הלך, הדיסק השיח הולך, אתם לא רוצים לדעת כמה זה מעצבן. היה עוזר לך שלך על פסק. רגע שיש על פסק, הוא סופג את זה. הוא מזהה ואז הוא מנתק. הוא סופג, ועל פסק יש 2 דברים, יש מגן ברקים, וזה אומרים לשים למקרר כדי שהמקרר שלו יחטוף לו ברק, הקבל כאילו סופג את זה בין היתר, ויש גם על פסק שבמקרה וגם יהיה הפסקת חשמל, אז המחשב שלי לא יקבל. כמה זה עולה? עולה 300 שקל. אבל תאמינו, זה נשאר אתכם, תחליפו גם 10 מחשבים. זה נשאר אתכם. מה, זה למכשיר אחד ספציפי? כן. אתה קונה למחשב, 300 שקל, אתה מחבר לו את ה... הוא לא עולה איזה? מסך? מה? אז הדבר הזה מומלץ למחשב ומקרר? כביכול? לא, למקרר אל תשים על פסק, זה לא... למה אתה מקבל? למקרר או מסכי LCD או פלזמה, עורך אוטומטיק תקנה את המגן ברקים. שם זה ציוד אלקטרוני, אם נקבל את המכת ברק, זה יישרף.